Cara, você vai ter 120. כאילו זה היה אתמול. מגניב, מגניב. סבבה. בוא נעשה רגע איך מגיעים לשם או ש... רגע, בעצם במקום באס אתה עובר לזה כאילו? לא, רק בקטע שהוא עושה לבד. כן. אוקיי. שוב, אם זה מתאים, לא חייב. כן, כן, בוא נעשה. בוא נעשה. אז אולי נעשה את ה... את ה... לא, בעצם מפה. קשור כאילו לאווירה? כן, זה קצת צריך עכשיו לסרט יותר רוצה. עוד לא קשור. אולי ננסה... אבל
זה כן מעניין כאילו שפתאום נכנס פה משהו אחר, אני לא יודע, כאילו, לא בטוח שזה, אולי זה קשור לסמפל, או אולי זה קשור ל... לא יודע. כן, כן, אני צריך לחשוב על משהו. חשוב על זה. כי זה כזה סרט כחול סטייל. כן. יש לך... כן, זה כזה... סטאר, סטאר. לא, אולי ננסה שנייה פשוט לשיר נגיד את גיא לערב עד סבבה זה מגניב דווקא זה מגניב, זה מגניב, תקשיב כאילו זה כזה... לא, לדעתי זה לא, לדעתי זה מגניב. בקטע אחר זה יותר נכון? כי אבל שם לתת לזה מקום באמת לא יודע, ליצור לזה משהו אולי יש לך משהו שיותר כזה בדרך כלל משתמשים בצלילים האלה כסולו אבל עם יותר בשר כזה שזה כאילו כועס יותר כזה, כואב שיש הרבה מסה של צליל כאילו לא, לא משהו של ליווי כזה כאילו אתם מכירים את זה שעוברים על הצלילים באורגנית אחד אחד כזה? ואז כאילו, זה מה שיכולתי לעשות שעות שהייתי כאילו, זה כזה מה שיש בו שיש בו מסה צליל כזאת כן, אולי פשוט לקח משהו אחר אני יודעת לסגור מה אנחנו מחפשים כי יש פה דברים טובים זה יכול להיות גם אולי פשוט פסנתר, זה ישמע כמו פסנתר כאילו צריך סאונד שכאילו ייתן קרצים לאווירה כן, אני מנסה לחשוב מה יתי אולי אני פשוט יכול לנגן כאילו זה משהו יותר גבוהים משהו שיתים לאווירה לא יודע, איזה מלוטרון, יש לך פה איזה מלוטרון מה-60's, משהו בסגנון נגיד? אולי אבל כדאי לחשוב על גם על באיזה קונסטלציה כאילו להכניס את זה כי זה לא כלי שכאילו זה איזשהם אלמנטים או סיטואציות כאלה שנגיד אפשר להוסיף את זה כן לחשוב בדיוק איך עושים את זה שזה יהיה זהו נכון רוצים איתם אולי לעשות, לא יודע, להשאיר אותך ל-A בכלל לבד? בנסה. אז... באותו מקום? כן. Thank you.
Hey.